איך אתם עם וייב קוידין? למה אני לא כזה מסתדר עם זה, זה בהחלט אדיר לעבוד עם AI ושהוא נותן לך ככה קטעי קוד מהירים, אבל הוא לא כזה גאון, וכשיש שגיאות אני לא כזה אלוף בלטפל בהם. אני פונה עכשיו לאתר של קהילת מעקף פיצ'ר, שייתן מידע על פעילות של חברי הקהילה בקוד פתוח, וזה דורש מידה זו או אחרת של קוד מתוחכם, והעבודה שלי עם ה-AI לא מביאה תוצאות כאלה מדהימות. אז אם יש פה כאלה גאונים שיודעים לעבוד עם AI, תרצו לכתוב לי בתגובות את הטיפים שלכם, איך לכתוב קוד עם AI ושזה יעבוד יותר טוב מאיך שאני מרגיש עכשיו, כי מרגיש שקורות שגיאות ולך תדע, וכאילו צריך לתחקר אותם כמו כל דבר אחר. אז מומחי ה-AI פה, בואו נשמע את כולכם, ובינתיים אני לפחות מרגיש רגוע שיקח קצת זמן עד שיחליפו את כל המתכנתים ב-AI. יש ל-AI עוד מה להתקדם, אבל אולי בסרטונים הבאים אני אגיד לכם שבעצם טעיתי, ותוך כמה ימים אני משלים את כל הפיצ'ר הזה בזכות חברי הבינות המלאכותיות. אז בואו נהיה סקרנים, אשמח לתגובות וטיפים.